בוקר טוב. ראשית, אני רוצה להודות למר שמוליק בן יעקב, יושב ראש האגודה לזכויות החולה, על ההזמנה לברך. לצערי, נבצר ממני להגיע פיזית לברך, לא בגלל הקורונה, מאחר והוזמנתי היום לארבעה כנסים בו זמנית. אני חייב לומר כבר בפתיח, שיש הרבה מן המשותף בפעילות האגודה לזכויות המטופל וההסתדרות הרפואית בישראל. אנחנו יחד, וכל אחד בחוד, משמיעים את קולנו, ונאבקים למען החולים בישראל. ההסתדרות הרפואית חרתה על דגלה מאז הקמתה לפני 110 שנים שתי מטרות עיקריות: לדאוג לרווחתם והשתכרותם של הרופאות והרופאים בישראל, אבל לא פחות חשוב מזה, לדאוג לחיזוקה של מערכת הבריאות בישראל, לרווחתם של תושבי המדינה. ואומנם חלק ניכר מפעילותנו מוקדש למאבק לחיזוקה של מערכת הבריאות, הן בתשתיות והן בכוח אדם. בחודשים האחרונים אנו נמצאים בעיצומו של מאבק לחיזוק המערך הפסיכיאטרי בישראל, הן בבתי החולים והן בקהילה. הכרזנו על סכסוך עבודה בכל מערך האשפוז הפסיכיאטרי. המאבק איננו על שכר הרופאים, המאבק הוא למען החולים הפסיכיאטריים שמאושפזים בתנאי אשפוז מבישים ומשפילים. שיהיה ברור, תנאי האשפוז של מתמודדי הנפש במדינת ישראל הם מחפירים. ההזנחה היא הזנחה רבת שנים של כל ממשלות ישראל לדורותיהן. אני סמוך ובטוח שמאבקנו הצודק למען תנאי אשפוז הולמים למתמודדי נפש יניב תוצאות. כעת אני מבקש להתייחס לנושא המרכזי של הכנס שהוא ועדת הסל בעידן של רפואה מותאמת אישית. אין ספק, היכולת כיום להתאים טיפולים רפואיים בהתאם למאפיינים גנטיים, מהווה פריצת דרך מדעית אשר צפויה לשפר את איכות הטיפול באופן שטרם נראה כמותו בהיסטוריה האנושית. אנו חיים בעידן חדש, זונחים את הגישה הקונבנציונלית לפיה מידה אחת מתאימה לכולם, ועוברים לטיפול על בסיס התאמה אישית. פיתוח התרופות הופך ליקר יותר, כאשר כל טיפול מיועד מראש לקבוצה קטנה יותר של מטופלים. ברור שרפואה מותאמת אישית עשויה לחולל מהפכה בתחום הבריאות. בכדי שנוכל לאפשר את יישומה, יש צורך להרחיב את תקציב הצל כביטוי למחויבותה של המדינה למערכת בריאות צודקת, שוויונית, נגישה ואיכותית. תודה רבה וכנס פורה ומפרה.